סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. השבוע נייחד את המהדורה לסדרת כתבות בנושא אחריות בחברה דמוקרטית. כאשר נודע בפעם הראשונה שחברינו נשחטים בזה אחר זה, עלתה זעקת פלצות. אז נשחטו 100. אך כשנשחטו 1,000 ולא היה קץ לשחיטה, הסתררה שתיקה. כשהזוועה באה כמו שהגשם יורד, אין עוד איש קורא די. כשהפשעים נערמים, אין הם נראים עוד. כשאי אפשר עוד לשאת את הסבל, אין עוד הזעקות נשמעות. גם הזעקות עולות כמו שהגשם יורד. מצד אחד יש לך תחושה של שייכות לחברה, תחושה של נאמנות לחברים של החברה, תחושה של סולידריות עם כל השותפים האחרים. מצד שני, אמורה להיות לך נאמנות לערכים של החברה, קרי לערכים דמוקרטיים כאשר החברה היא דמוקרטית. יש מין תחושה של בלבול שצריך לתעדף אחד על השני, אבל התחושה הזאת לא מדויקת, מכיוון שנאמנות לחברה פירושה נאמנות לערכים שאמורים להוביל את החברה. במידע ומדיניות מסוימת מנוגדת לעקרונות השוויון או הצדק החברתי, או איננה מכבדת את האחר, אז חובה אזרחית כמעט לעמוד על הצורך שאותה מדיניות או שכל מדיניות תעמוד באמות המידה של הערכים הדמוקרטיים. אחרת, אין ממש דמוקרטיה במובן העמוק של המושג. הדמוקרטיה היא בעצם מין מערכת מעורבת של פשרות בין אזרחים שיש להם תפיסות שונות של החברה האידיאלית, אבל הנקודה המרכזית היא שהפשרות האלה נעשות באופן חופשי, ללא שימוש באמצעי כפייה מכל סוג שהוא. לכן במדינת ישראל, כשיש לך מצב של חיבור ריכוזי מסוכן בין הון לשלטון, החופש של האזרחים להגיע לפשרות לטובת הציבור המשותף נעשה מוגבל יותר ויותר. אני מרגישה שאי אפשר לחיות בחברה דמוקרטית בלי לקדם את הערכים האוניברסליים האלה. מימוש הערכים האלה משמעותו חתירה אקטיבית, פעולה ממש, כדי שערכים אלה יתממשו עבור כל בני האדם השותפים באותה חברה. זה שיש אנשים פה שמתייחסים לדמוקרטיה במובן הכי מצומצם שלה, של מה את מפגינה נגד המלחמה, אבל הממשלה החליטה, אבל הרוב קבע, הרוב בחר בליכוד. הרי זאת בדיחה, כלומר, אנחנו כולנו היינו בשיעורי אזרחות, ואנחנו יודעים שדמוקרטיה היא עוד דברים מעבר להחלטת הרוב. אני חושבת שכפרטים אנחנו נהנים גם מהרבה דברים שהחברה שלנו עושה. אנחנו נהנים, אם ברצון ואם לא רצון, אם במישרין או בעקיפים, מכך שחברה שלנו מנצלת חברות אחרות. אנחנו את הכיבוש, את העניים, מדינות העולם מפותח את המדינות האחרות, ולכן יש לנו חובה להפסיק את הניצול הזה, לשנות אותו. כי אם לא, אנחנו בעצם שותפים לפשע הזה. לגבי הקהילה האנושית, אני בפירוש חושבת שיש לנו מחויבות טוטלית. האם זאת הקהילה החברתית שלנו שאנחנו מחויבים אליה? בסופו של דבר כן. עכשיו, הקהילה הזאת היא קהילה מגוונת, שבורה, מגובבת, ואנחנו מוצאים בתוכה את קהילות ההזדהות הקטנות שלנו. אני חושבת שבסופו של דבר המחויבות שלנו היא לקבוצות המוחלשות. אגנס הלר ציינה שישנם מאפיינים רבים והגדרות חלקיות של האדם האגון, אך כולם מציינים מהות אחת, אחריות. אדם אגון הוא, לדעתי, אדם שלא מחזיק באמת אחת ויחידה. אדם שמבין שמסביבו יש חיים שלמים ויש אנשים שונים ומגוונים ודעות שונות. בדמוקרטיה כל אדם חייב לקבוע את העמדה שלו לגבי מעשיו שלו ולגבי המעשים שהחברה שלו עושה ולנקוט עמדה. אין ספק שמעורבות חברתית באה יחד גם עם אחריות אישית
לכל מה שאדם עושה, וגם האחריות חברתית למה שהוא עושה במסגרת של קבוצה. קודם כל, להיות מחויב לערכים שלו כבן אדם. והערכים שלו כבן אדם מחייבים אותו מבחינה מוסרית, ולהם הוא קודם כל צריך לציית, לפני שהוא מציית לחוקי מדינה, לנורמות חברתיות. השאלה אם יש לנו מחויבות לכך שהמדינה שלנו תתנהל באופן דמוקרטי, לדעתי נגזרת מהמחויבות הכללית שלנו, שהחברה שלנו תתנהל באופנים שהם הגונים מבחינה מוסרית. במובנים האלה, לדבר על אחריות, זה קצת כמו לדבר על חובה. אם יש לי אחריות לשלומם העתידי של ילדיי, זה פשוט דרך אחרת להגיד שיש לי חובה לדאוג לשלומם העתידי של ילדיי. אנחנו מדברים על הדורות הבאים, אבל אנחנו צריכים להבין שהדורות הבאים זה לא איזה משהו אמורפי בעוד 200 שנה, אלא ממש הילדים שלנו, כי השינוי קורה עכשיו. אנחנו לא יכולים להשאיר את האחריות לסביבה שלנו למקבלי ההחלטות, מכיוון שמקבלי ההחלטות לא חושבים עלינו ולא חושבים גם על הדורות הבאים. הם חושבים על הקדנציה שלהם. הרבה פעמים מתעלמים מהסוגיה מי יכול לתקן את המצב. לדעתי, האחריות לתקן יותר חשובה מהאחריות הסיבתית פעמים רבות, בטח לגבי פעולות כלל חברתיות. מושג האחריות זה מושג מאוד מאוד עמום, זה מושג פוליטי, זה מושג שקשה להכניס לו תוכן שאפשר גם לממש אותו. כשאדם רואה במו עיניו הריסות בתים שיטתית של קבוצה אתנית מסוימת, והוא גם לוקח חלק בזה כשהוא שותק. אני חושבת שגם על אותו בן אדם שמזהה דברים שאינם ראויים בעיניו, החובה לקום ולדרוש תיקון. לדרוש תיקון בצורה אקטיבית ולא פסיבית. אני לא הייתי רוצה לחיות בחברה שבה אנשים דואגים רק לעצמם ואין להם מחויבות לחסרי ישע. גם בגלל שלא כולם שפר עליהם מזלם, לא כולם יכולים להתפרנס, לא כולם זכו לחינוך, אבל גם בגלל שהרבה מחסרי ישע הם כאלה, בגלל שאחרים עשו אותם כאלה, דחקו אותם החוצה. אני חושב שרוב האנשים, אולי כל האנשים, יגיעו, אם הנסיבות תהיינה חמורות מספיק, לקו שהם יסרבו לעבור אותו. אני חושב שלגבי רוב האנשים, רוב הנסיבות שסביבן אינן מגיעות לקו הזה. מי שאחראי לסיום הכיבוש, הם לא אלה שלקחו בו חלק ועשו את הכיבוש, אלא אלה שיכולים לשנות את המצב ולסיים אותו. עוולות הכיבוש לא רק שממומנות בחלקן מכיסי, אלא נעשות בזכות כאילו מנדט שאני נתתי לממשלה לנהל מדיניות. ואם המדיניות היא כזו, אז האחריות היא גם עליי. אני אומנם פחות אחראי מראש הממשלה ומשר הביטחון, אבל אני יותר אחראי מילדיי, ואני מספיק אחראי כדי שבבוא העת יטילו כתם על כולם, אז גם על הפרצוף שלי יהיה איזה כתם של מי שהיה שמה והיה שותף חלקית לזוועות. ניצחונו של היטלר קדם אך במעט לשיאן המספרי של שתי מפלגות הפועלים הסוציאל דמוקרטית והקומוניסטית, הן מבחינה ארגונית ואין מבחינת מספר הקולות. שנה לאחר מכן, היו אותם המונים שכונו מרקסיסטיים, ממוסגרים במדינה הנאציסטית, שוקטים וממושמעים כמקודם. אחת הבעיות בנושא של אחריות זה שקל להתעלם ממנה. יש מין דיפוזיה של קבלת אחריות. זאת אומרת, אם אפשר למצוא משהו אחר, אנחנו נלך לשם. ויש הרבה מאוד פתרונות קלים. אנחנו מכירים את זה בצורה הכי וולגרית בצבא, שמישהו ימלא ג'ריקנים. בהנחה שברור שצריך לעשות את זה, אבל למה דווקא אני? יש עוד 7 מיליארד בני אדם שיכולים לקחת את החובה הזאת ולמלא אותה. הבעיה היא ששבעה מיליארד בני אדם חושבים באופן דומה, כאשר צריך לעשות משהו, אנשים מתכנסים בתוך הקונחייה שלהם, בתקווה שמישהו כבר יעשה את זה. אנחנו לא רוצים לראות את זה. אנחנו לא רוצים לדבר על זה, אנחנו לא רוצים לדעת. אנחנו משתמשים בעמימות בעצם
כדרך בריחה. הרי אף אחד לא אמר לנו שאסור לנו לדבר ולחשוב על זה, אבל כחברה ברחנו מהנושא הזה, ואנחנו משאירים אותו לאותה קבוצה עמומה שיושבת ומקבלת החלטות בשבילנו. צריך לזכור שהשאלה אם החוק אומר דבר מה או לא, בסופו של דבר מוכרעת על ידי בני אדם, כתוצאה מכל מיני גורמים, לגיטימיים ושאינם לגיטימיים, והחוק יכול לטעות, ויכול לטעות לעתים באופן חמור במיוחד. הטעות היא לא בייחוס חשיבות לחוק ולציות לו, הטעות היא בייחוס חשיבות מוחלטת לחוק ולציות לו. במקום לחשוב על שינוי מדיניות, אז אנחנו חושבים ישירות לגשת לבית המשפט, ואנחנו שוכחים שהחובה קודם כל לפעול ולנסות לתקן ולשנות את הדברים בדרכים שהן יותר אקטיביות, בדרכים שהן מבטאים את הקול שלנו באופן אמיתי יותר, מאשר פנייה לבית המשפט שנכנעת בסוף לכלים שבית המשפט מתמודד איתם, שזה חוקי או לא חוקי. הבעיות שאנחנו צריכים להתמודד איתם הן בעיות ברמה המוסרית. בישראל יש תופעה מסיבית של גלות פנימית, כלומר, מספר רב של אזרחים מתעלמים מן המצב הקיים, אדישים למצב הקיים, ומגדירים את האדישות הזאת כדרך של לפעמים בריחה מאחריות למצב הקיים. אבל צריך לזכור דבר אחד, שגלות פנימית היא עמדה פוליטית שמטפחת את המגמות הקיצוניות, האנטי-דמוקרטיות, הפשיסטיות במשטר. כי הדבר שמתחזק דמוקרטיה הוא הפחד של השלטון מהשיפוט של האזרחים. המתודה של יורים ובוכים, דהיינו, להתחרט בדיעבד או להקות על חטא, הם אחרי זה מנסים לצייר את עצמם, לפחות בעיני עצמם, אבל גם בעיני הסביבה, כמוסריים יותר, זה לא כל כך קונסיסטנטי מה שהם עשו. אנשי הביצוע וממלאי הפקודות לעולם אינם כלים עיוורים בידי מנהיגיהם. נוח להם להאמין בכך או להציג כך את פני הדברים רק כדי להתחמק מאחריות למעשים או למחדלים שבהם היו מעורבים, ובביצועם אף גילו יוזמה ותושייה רבה. המנהיגות זוכה בפרסים, לא על התפקיד האחראי הממשי שמילאה, כי אם על נכונותה לפתור את העם מן האחריות. שאול חשד שדוד מנסה לרשת את מקומו, הוא רצה להרוג אותו. ודוד ברח אל כהני נוב. שאול הורה לאבנר ולעמסה לצאת ולהרוג את כהני נוב. אבנר ועמסה סרבו, הם לא היו מוכנים לקחת חלק בהוצאה להורג של כהני נוב. ובכל זאת, חכמי התלמוד שנו, למה הענישו אותם? ומסקנתם הייתה שהם נענשו לא בגלל שהם סרבו, אלא בגלל שהם הסתפקו בסירוב לצאת להרוג את כהני נוב, ולא מנעו את ההריגה שלהם על ידי אחרים. זאת אומרת, חכמי התלמוד חשבו שהאחריות לא נגמרת בלשמור את ידיך נקיות. האחריות נגמרת אחרי שאתה מונע מחברתך לעשות דברים שאסור לעשותם, כלומר, לא רק לשמור את ידיך נקיות, אלא למנוע מהחברה להוציא להורג, למשל, את כהני נוב. חלק מהאחריות של אזרח בדמוקרטיה היא להילחם בעוולות שמבצעת המדינה שלה. ולכן דווקא הדרך הנכונה לממש אחריות אזרחית, במקרים שבהם מתבצעות עוולות רציניות, היא לא רק לא לציית באופן עיוור, אלא לפעמים גם לסרב באופן אקטיבי. אלבר קאמי פתח את ספרו האדם המורד בשאלה מי הוא האדם המורד, והשיב אדם האומר לאו. מה משמעותו של לאו זה? משמעותו למשל, הדברים נמשכו זמן רב מדי, עד עכשיו כן ולהלן לא, אתה מרחיק לכת, ועוד, יש קו גבול שאותו לא תעבור. כל אזרח נושא באחריות למעשה מדינתו, וכחלק מהאחריות הזאת גם חובתו להתריע ולפעול נגד פגיעות בזכויות אדם או מעשים בלתי חוקיים שנעשים על ידי רשויות המדינה. האחריות לתקן מוטלת בעיניי על כל אדם באשר הוא.
יש את האדם שחטא, ביצע מעשה שדרוש תיקון, אז כמובן שההנחה היא שאותו אדם מוטלת עליו חובה לתקן את מעשיו, אבל לא רק אותו בן אדם. ישנו גם אותו אדם שלא חטא ושלא נטל חלק ישיר בכל פעולה שהיא לא ראויה, ואני מדגישה, לאו דווקא לא חוקית, לא ראויה. אני חושבת שגם על אותו בן אדם שמזהה דברים שאינם ראויים בעיניו, החובה לקום ולדרוש תיקון. כאשר חברה מתנהגת באופן גס, באופן מנוול, באופן חסר חמלה, גם מי שהתנגד לחוסר החמלה הזאת, שותף למה שקרה שם. זה מגדיל את החובה המוסרית להיות מעורב, לנסות להטמיע ערכים צודקים יותר ולקדם עקרונות מוסריים יותר. כל הזמן צריך לעמוד בשער, כי יש הריסות בתים באל הרקיב, ופינוי פלסטינים במזרח ירושלים, וגדר, וכיבוש, ועוולות חברתיות, ופיתורים, וכל הדברים האלה צריך להתנגד אליהם. לטעמי, ברור שמההתנגדות הזאת נגזר בהכרח חזון אלטרנטיבי. כיבוש ודמוקרטיה זה אוקסימורון, אלא פשוט לא מתיישב. מי שרוצה להמשיך לחיות בעולם של חופש, אינדיבידואליזם שמכבד בני אדם ואת דעותיהם, חייב להילחם במצב של כיבוש באותה מידה שאנחנו חייבים להילחם בכלים של הדמוקרטיה, בפשיעה ובהסתה ובפגיעה קשה בזכויות האזרחים. שותפות אקטיבית בחברה הדמוקרטית היא שותפות מתמדת. אתה כל הזמן צריך לעקוב אחרי מה שהחברה שלך עושה, וברגע שיש הפרה של זכויות אדם, יש פעולה בניגוד לערכים דמוקרטיים, אתה מחויב לפעול נגד. חובה על כל אזרח שמאמין בדמוקרטיה ורוצה לחיות במשטר מכובד של חופש, להילחם במשטרי כיבוש גם כאשר אין לו אחריות סיבתית למצב הזה, כאשר הוא נולד אפילו לאחר שמצב הכיבוש הזה נוצר. שיהיו מין קווים אדומים, שיהיו מין דגלים כאלה. מין טריגרים שגורמים לך להגיד, אוקיי, הציות הכללי, יתרונותיו יהיו כאשר יהיו, לא חל כאן. כאן מדובר על מטריה מיוחדת, וכאן צריך לחשוב באופן ביקורתי כדי להחליט אם ציות ראוי כאן או לא. למזלנו, יש לנו את מערכת הערכים הדמוקרטית שעוזרת לנו לדעת מה אסור ומה מותר. נכון שלא לגבי כל דבר אנחנו יכולים לדעת מה אסור ומה מותר. יש המון שטחים אפורים. אבל חיסולים, כיבוש, פגיעה בחלשים, מניעת אפשרות שיקום מוחלשים בחברה, הם בעליל מעשים שאין להם מקום בחברה דמוקרטית, וחובתנו האישית, חובה של כל אחד ואחד מאיתנו, למנוע אותם, ולא לטעון שאם הממשלה החליטה, אז הם בטח יודעים משהו שאנחנו לא יודעים. אנחנו הריבון בחברה הדמוקרטית, לא ממשלת ישראל.